רבותיי, צריכים לדעת, איוולת כשורה, אומר שלמה המלך, איוולת כשורה בלב נער, שבט מוסר ירחיקנה ממנו. מה זה איוולת? איוולת זה טיפשות, אוויל. האיוולת היא קשורה בליבו של הנער. מה יכול להסיר את זה ממנו? שבט מוסר. מה זה שבט מוסר? מקל? להרביץ לו? אנחנו לא מרביצים. מה, אנחנו חמורים? שבט הפה, לדבר איתו, להסביר לו כמה הדרך הזאת נלוזה והדרך הזאת רעה. לאן היא מובילה את בני האדם? שבוע שעבר, שמול, הייתי באוטו, כמעט בחייתי ביחד. איזה מישהו שאתם מכירים פה. היה פה הרבה. בית דתי לחלוטין היה. בית התרסק, ילדים נהיו חילונים. זרקו כל עול מעליהם. לא נעים לי לומר, אפילו כיפור לא שומר. שם ירחם, כלום, כמו ערבי. וכם, 18, 19. חשב שהעולם שלו, מתעסק עם סמים, מתעסק עם זה, מתעסק עם זה, מתעסק עם זה. כך הלוואות מהשוק האפור. שבוע שעבר תפסו אותו ברחוב, שברו לו את כל העצמות. הוא לא שילם להם, הוא חשב שזה חברים שלו. הוא לאבא שלו, אם אתה לא בא להביא כסף, עוד כמה זמן, אנחנו שוחטים אותו פה. הוא אמר, לאן הלכת? מה חשבת, שלחת למעיין הנצח? אנשים חושבים שרחוב, מה יש ברחוב? חוץ מרע, מה יש שם? תגידו לי אתם. בוא, קח הלוואה. שולחים לך לטלפון. הלוואה לחופש הגדול, ב-20 צ'קים, ואנחנו נסרוק לך את הגוף במסרקות של ברזל כמו רבי עקיבא. אתה תמות על קידוש השם בעזרת השם, אל תדאג. מה הם מציעים לך? הם באמת אכפת להם ממך? הם רוצים למצוא לך את הדם, רק לא יודעים איך להגיע אליך. רק תקח את הפיתיון ואנחנו נאכל לך את הראש. אתם יודעים איך החוב בנוי היום? כאן זה ג'ונגל. או שאתה טורף או שתתערף, אח שלי. אנחנו בג'ונגל. פעם מישהו אמר לנהג אוטובוס, אח שלי! תוריד לי יד גן החיות! אמר לו, איפה שתראית פה זה גן חיות, אח שלי. גן חיות? הכל גן חיות. רק אני יראת אלוהים במקום והרגוני. רבותיי, דעו לכם, אדם בלי מוסרות, אדם בלי רסן, אדם בלי סוגר, הוא הכי מסוכן בעולם.